everybody. אזרחי ישראל נמצאים בדריכות. אני מבקש מכם דבר אחד, לשמור על אורך רוח וקור רוח. אנחנו ערוכים הן להגנה והן להתקפה. אנחנו מכים באויבינו ונחושים גם להגן על עצמנו. תודה, בהצלחה. אני כאן בבסיס חיל אוויר כדי לעמוד מקרוב על ההכנות שלנו מול איומים קרובים ורחוקים כאחד. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, הן בהגנה והן בהתקפה. וחיל האוויר הוא אגרוף הברזל שלנו שיודע לפגוע בבטן הרכה של אויבינו. הצוות הקרקע, הטייסים, המפקדים פה עושים עבודה הירואית והם מוכיחים את זה פעם אחר פעם, ואם נצטרך נוכיח את זה שוב וביתר שאת. אנחנו מכים בחיזבאללה במהלומות מחץ מפתיעות. לפני שלושה שבועות אנחנו חיסלנו את הרמטכ"ל שלו, היום סיכלנו את תוכנית התקיפה שלו, נסראללה בביירות וחמינאי בטהרן. צריכים לדעת שזהו צעד נוסף בדרך לשנות את המצב בצפון ולהחזיר את תושבינו בבטחה לבתיהם, ואני חוזר ואומר, זה לא סוף פסוק.